לפני שנראה טבלה מעניינת, שמה מופיע לדמוקרטיה, כמה דברים חשובים. המילה דמוקרטיה מופיעה בתורה בלי וב דמוקרטיה, אם וב לא מופיע. וההסבר לפי הופעת מילים, הרבה מילים בתורה מופיעות בלי וב, והזוהר מסביר שהוו מסמלת אמת, לקרות האמת, וכמובן במילים שאין בהם אמת, אז הוו איננה. אפשר לראות את זה עם יוסף, לא יכלו לדברו לשלום, שלום שם בלי וב, שלא יכלו לדבר שלום שלו אמיתי. יכול להיות, הנה פה דמוקרטיה, ומה זה דמוקרטיה? אנחנו יודעים שזה דמוקרטיה. בלטינית, השלטון של העם, כן? דמוקרטיה, שלטון העם. בכל זאת העניין, למטה של דמוקרטיה, אפשר לבדוק את זה ולראות, זה 364, כלומר לבב, וגם הגימטריה של השטן, 364, וידוע שיש בתורה 365 מצוות לא תעשה, והאחד הזה, כפי שאומרים, הגמרא אומרת במה, כמה זה כנגד יום כיפור, שאז ישראל כביכול מצב דרגה גבוהה, והשטן לא פעיל. אם כן, דמוקרטיה והשטן הולכים ביחד, ומבחינה הגיונית, כמובן שזה כנגד התורה, עניין שהעם מחליט, כיוון שהוא מחליט מנוח לו, והרבה פעמים האנוכיות הזאת היא מביאה להפקרות, מתירנות, ודברים שהם כנגד התורה. ומה שמעניין זה שהמילה עם קשורה לאימום, ככה מוסברים בספרים, עם, משהו מעומם, האור, עמום, זה עם. באמת העם בדרך כלל מביע דרגה כזו שלו, כי האור האמיתי זה אור התורה, אנחנו מעניינים, האור של אמת. כן, תורה אור זה נימת הזרע ישראל, כי זה ישראל, היסוד שלהם, היסוד שלהם כמובן, באמת. ומי חלק על התורה? כמובן קורח. היו בו שלוש קבוצות, כמובן, ובעצם הקבוצות האלה מאוד מעניין שקורח עצמו, כמובן מלחמה יותר מבחינה דתית, מתאימת על הקונסרבטיבים והרפורמים שהייתה דעה כולם קדושים, כפי שחז"ל אומרים, אמר קורח, לא צריך מצוות, אנחנו יש לנו לב טוב, לא צריך רק אולי מה שנוח לקיים. ויותר הרפורמים, כן? ונצלנו חילונים, כלומר לא מכן מבחינה שלילית, חילוני, אבל ברור, דתן ואבירם, כך כתוב, הדעה שלהם מתאים נגד התורה, חוסר אמונה, או רצו חיים קלים נגד התורה. בכל זאת, זו ההקדמה לטבלה, ונראה את הטבלה שמופיעה רובה, חלק קטן ביותר בפסוק בתחילת דברים, אבל הוא בא בספר אחד שזה מאוד משמעותי בדילוגים, ואנחנו מחפשים את זה לכתחילה. אם כן, הטבלה מאוד מעניינת, ומה שחיפשנו, כמובן, כפי שאמרנו, חיפשנו את המילה דמוקרטיה, כלומר דמוקרטיה שהופיעה, ויחד עם זה, כמובן, את המילים המתאימים, ולא יומן, איך התום הופיל ביחד. אם כן, יש לנו פה את, כשמדברים על השטן, כשמדברים על העמלקי, זה הכוח שעומד נגד ישראל, גשמית ורוחנית כידוע, שעושה ללוג דמה שישראל כלב, כי עמלק רפידים, בגלל, הוא בא בגלל שהם ישראל רפואים במצוות, רף ידיים, עמלק בא בגלל חילול שבת במדבר, דתן ואבירם, הלכו לחפש ביום השבת, בכל זאת ידוע שהמלכי זה הכוח באמת שהוא כנגד התורה, המלחמה. בתורה לא יאומן שמסתכלים פה, מופיע פה באמת המלחמה בתורה. ומי אלו המלחמה בתורה? רואים את זה בפירוש, הבג"ץ, כן, לא ספק, שמתירים דברים כנגד התורה, כנגד ההלכה, וכמובן בהשראת מרס, ידוע, ברור שהדברים ככה. והמעניין ביותר גם שמופיע פה כוח, כל הסיפור של כוח פה, בדיוק כוח שבא נגד משה, נגד התורה, אמר כולם קדושים, לא צריך מצוות, נתן לו באבירם, אמר לא צריך ללכת את התורה. כן, ממש קונסרבטיבים רפורמים, זה מה שהיה כוח. לכן פלא, לא פלא שהוא בא באדמה.
בשיטה כזאת, הם קיום לעם ישראל, לאדם משה רבינו, להמשכיות. בכל זאת, מעניין שמופיע פה כוח, כמו הסיפור הזה המלכי, והרפורם מופיע פה, הנה אפשר להיות הרפורם, כמו שהוא בתוך החתונה הזאת, הרפורם, עם הבגץ, עם מרץ, מלך, לא יומן שאותם מלאכים, ידעו שבשמיים יש זכר ונקבה, זכר קשור יותר לאדום, זה הסם, שעושה לסמות, כפי שאומרים חזאת, את כל האמונה בכל בעולם, וזה הנקבה המייללת, מעניין דילוג הכי קטן של המייללת, התורה, לא יומן, מופיעים ביחד, הזכר והנקבה, ואלה שרוצים להרוס את התורה, זה הרפורם, והנלחמים בתורה, כן, המלחמה בתורה, בישראל, זה מה שמשה הרבן ידע שאותם כוחות זה ארץ ישראל וסוף ישראל, וזה מופיע פה, מופיע פה ארץ וסוף ישראל, בדיוק כל השיטות האלה שפוגעים בתורה, בכותל, בקדושה, בשבת, הם מביאים את המלאק, המלאק, בינתיים המלאק רוחני, ההתנגדות הזאת יותר בפגיעות בתורה, אפילו לשבת, אבל חס ושלום, ללא ספק אפשר כמעט להגיד, לפי מה שרואים, שיבוא גם המלא גשמי, ואז ישכיח את הבעיות הקטנות ויראה לנו שיש בעיות גדולות יותר מביבים ונונים. בכל זאת, ללא ספק, טבלה משמעותית וחשובה ואקטואלית לימים אלה.